נגריית יחיאל בערד לפני כשבועיים. לאיש הזה שמשתלשל עכשיו מגג הנגריה פנימה הייתה מטרה אחת, לגנוב את המזומנים ולא להשאיר שום סימן. אבל לפורץ שלנו כמעט הכל השתבש. אחרי שנחת בנגריה הוא ניגש במהירות לעניין, למשרד שבו נמצאת מגירה עמוסה במזומנים. הוא פותח את הדלת, אבל אז שימו לב, הוא נזכר שיש מצלמת אבטחה במקום. הוא ממהר לחסות את פניו בחוב הגרב שעל ראשו. ברגע הזה מתברר לפורץ השלומיאל שהוא לא רואה דבר. למה? כי הוא שכח לפתוח חורים לעיניים. הוא מחפש סכין ויוצר שני חורים בכובע. עכשיו הוא חובש אותו שוב והופ, הוא גם רואה. הגנב שלנו חוזר למשרד, פותח את הדלת וגונב כ-9,000 שקלים במזומן. את האמת, גם אנחנו התפלנו שהגענו לזירה. מדובר בבן אדם אמנם ללא עבר פלילי מרשים בתחום עבירות הרכוש, אבל בהבלחה של רגע הוא החליט להיכנס, כמו שאמרתי, בגלל מצוקה כלכלית. עכשיו, אחרי שהכסף אצלו, האיש הזה, תושב ערד בשנות ה-30 לחייו, מנסה לברוח באותה דרך שבה נכנס מגג הנגריה. הנה הוא מוצא סולם, מציב אותו, מתחיל לטפס, אבל נופל למטה עם הריהוט במקום. עוד ניסיון אחד, והגנב שלנו בחוץ עם הכסף, אבל לא לזמן רב. ראיתי אותו. הוא היה עובד אצלי בעבר, הוא נגע במקצוע שלו, ולעשות אצלי מדי פעם עבודות פרטיות שלו. יחיאל בלישה, בעלי נגריית יחיאל בערד, הופתע מאוד לראות את העובד שלו לשעבר בסרטי ההבטחה, וכמובן התפלא שהאיש שאמור להכיר היטב את הנגריה עשה את כל הטעויות האפשריות. מה אני יכול להגיד לך? מטומטם במסכן, אז מה אני יכול להגיד? הוא לא ידע שכל העסק מבפנים מרושת במצלמות, ושהאירוע ייגמר כמו שהוא נגמר. בתוך שעות הצליח חוקר הזירה הטכנולוגית מתחנת ערד לאתר את האיש והוא נעצר, והתיק בעניינו עבר לעיון לשכת התביעות נגב. בזמן הקצר הצליח האיש לבזבז מחצית מהסכום שגנב, והיתר הוחזר ליחיאל, כסף שיושקע בוודאי בתיקון הגג.